היום אני הולך להראות שתי קסמים של זריזות ידיים עם מטבע. אפשר לעשות את זה עם כל מטבע, אבל אני עושה עם 10 שקל. והקסם הראשון הוא להעביר מיד ליד את המטבע. עושים ככה, ואז זה ככה. וזה עובר ליד הזאת. ואיך אני עושה את זה? כשאני עושה ככה, אני לא באמת לוקח את המטבע. המטבע נשאר ביד הזאת. ואז אני עושה כאילו באמת לקחתי אותו. אני עושה... אבל בעצם כל הזמן הזה הוא נשאר ביד הזאת. הקסם השני עם המטבע זה שצריכים להניח אותו על השולחן, לא עושים אותו עם היד. כן עושים עם היד, אבל צריך להניח על השולחן. והקסם הוא לעשות ככה. איך עשיתי את הקסם? שמתי את זה כאן, ואז זה אותו כאילו רעיון של הקסם הקודם. עושה ככה, והוא לא באמת ביד שלי, אני מפיל אותו למטה. ולמטה אני ממליץ לשים כרית, כדי שבנחיתה, אם זה לא נופל על הרגליים, אז שלא ישמעו את זה, רק אם לא רואים שאתם שמים כרית. ואז אני עושה ככה, וזה כאילו נעלם, למרות שזה היה למטה.